Idan Hasson. I share me have lived Australia. Sparks of creation. Yes! איזה כיף שביום ראשון שנות האלפיים אני חי בציון. המציאות בחדשות דיכאון, זה לא בשבילי, אני חי בחלום אחר. במציאות של אהבת אחים, בה כולם בפנן רוקדים, יושבים שותים, צוחקים ונהנים מרגעי לפנים שמעיף אותי לעננים, ומזכיר לי שהחיים הם מסע קסום, מסע של אושר המתחדש כל בוקר ליום נפלא מלא באהבה שתעננו, כל הצבעים ביחד עושים פיס שלום סלם, כולם לעלות, אחים ואחיות, להרים את הידיים, זה הזמן להיות. אני שומר על וייב חיובי, הלב אצלי פתוח במצב תמידי, אני בתוככם, אתם בתוככי, הבריאה היא מראה ואתם היצירה. תזכרו את דרך הרוח, הספר הוא פתוח, אני קורא. ואני בתחנה. שלום בין כולם, תסתכלו בעיניים ונרים לחיים.